טוב, אז היי אנשים, מה קורה? זאת שפעם אני מיכל. היום מה שבאתי בעצם לספר לכם זה שיש לי מחר צילומים למגזין וירטואלי באינטרנט, וירטואלי אינטרנט, כאילו, טיפשה שכמותי, שבעצם קוראים לו דיימונד, ואני ועוד כמה יוטיובריות הולכות להצטלם שם, יום צילומים עם מאפרת, סטייליסטית, הולך להיות מגניב בקיצור, גם יעשו עלינו כתבה, יראיינו אותנו וזה, וזהו, אז רק רציתי לספר לכם, אז זה בעצם עומד לקרות ממש מחר ביום ראשון. אני עומדת להיות שם מ-10:30 עד 3, ואחרי זה ללכת לצבא כי אני חיילת, אז כן. ואם אתם טועים למה יש רעש ברקע, זה בגלל שממש עכשיו אני צופה בסרט, בואו תראו. כן, אז זה משחקי הרעב, זה בעצם הסרט השני, וזה התלקחות. כן, עדיין לא צפיתי בו. אז מקווה שתהנו מהוולוג, ובואו יחד איתי! טוב, אז התקלחתי עכשיו ועשיתי את הארגונים האחרונים, ועכשיו אני בעצם מוכנה לצאת. היי, אז עכשיו אני מיטל וטל. מיטל-טל. הולכות עכשיו לאיפה שצריך ללכת. זה היה משפט חכם. כן. ורותם, מי עוד? נטלי. נטלי. ומי עוד? וליאת, נכון, ברור, איך אפשר לשכוח. וזהו, אנחנו הולכות לשם ולהצטלם וכל השטויות האלה, ביי! אז הגענו לפה, ופעם ראשונה שפגשתי את כל הבנות מהיוטיוב, ליאת ונטלי ומיטל, ראיתם מקודם, כן. ואנחנו עכשיו מתכוננות, מי נכנסה קודם? טל ורותם נראה לי. סבבה. אז כן, אז עוד מעט זה בעצם להתארגן. אוקיי. רגע, זה עובד? כן.
שלוש. נקד בייסיס. רבי. חושבת שהיא יודעת לראיין. ומה, עוד כמה את מאיפה הגעת? אני בת 15, אני באוקטובר. והגעתי ממודיעין, פעם פעמיים. איך הגעתי אותי לראיין? כל הבנות במקום אחד. לא ליפוק בדרך. מערוץ הילדים, הלהקה הזאת של הבנות, למי שלא מכיר. הם כאן, הם כאן. נתלונו, מה התמונה? כן, היא צריכה. היא דוגמנית ככה. למשל, הרגליים. 1.75 זה נראה לי הכי נורא גדול. או, הנה סוסכנו. סתם, לקחו אותנו ו... טוב, אז סיימנו את היום צילומים ואנחנו עכשיו מתקפלות והולכות מכאן, לצערנו. אז אני גנבתי למיכל את הערוץ. עכשיו זה ערוץ שלי, יש לי כבר 3 ערוצים בבעלותי. מן המיכל. היא גנבה לכל הבנות את ה... כן, ואני הולכת לפתוח ערוץ ענקי כזה. אז אנחנו עכשיו יצאנו מהצילומים, כמו שאתם רואות, כולנו גלמרס כאלה. כן. פעם אחת בשנה מותר לנו להיות. לגמרי. חוץ מהבת מצווה שלנו, ברור. כן. אז אנחנו, אני עכשיו מלווה את מיכלי לתחנה שלה, כי היא צריכה לחזור לתהל. איזה בסה. וזהו, ונפרדנו מכל הבנות, אבל רבי עוד שנייה חוזרת אליהן. כן. וזהו. אז ביי.